אני אלי בשר, אוהב גבינות, שרוט גבינות. עשינו פה פלטה מדהימה של גבינות במיטב המחלבות באירופה. Minha boca castalã, na minha porta criou chamo, me mantenha camuflado. Mavlado, flado, minha boca castalã. מתחילים פה עם גבינה מאלפי משוויצרים, גרויאר, מערות, אמיתית, בגבינה הטובה בעולם, בלודבאז, זו גבינה כחולה. משם טיסה קצרה לצרפת, לברידה נורמנדי, שהיא מדהימה, אגוזית ומאוזנת ולא חריפה. מפלדו פלד, מיניה בוקה קסטלן, נניה פורטו קקריאו צ'אבו, תימנטניה קבופלן. ועברנו לחאודה עם בזיליקום, עם עגבניות מיובשות, ולחאודה עם טימין ושום מדהימות. אחרי זה עברנו להולנד, לברי עזים, מאוד מאוזנת, מאוד אגוזית, מאוד טעימה, ואחרי זה עברנו למלכת הצרפת, קרמות דארז'נטל. ויש לנו את נורמנדי, בירת החמות העולמית, חמת קמעין מדהימה, עם חמת נורמנדי אמיתית, חביצה ידנית. זה בקטנה, על פלטה אידיאלית לסוף שבוע, שבת שלום.